מדבר מיכאל מקבוצת ישראכרט, מה שלומך? מצוין. מעולה. אני מתקשר אליך בקשר לכרטיס שהיה לך אצלנו וביטלת, ורצינו לשאול מה הסיבה לביטול שלו בעצם. אני בלי טראחי, קח מספריים, תגזור עכשיו את הכרטיס שלך, שים בפר. לא. תעבוד עם מזומן, עם מה שיש לך, מה שאין לך. זה מתכון לאשתך, אתה נשוי? לא. בשביל זה אתה עוד מבסוט. אתה אחרי שתתחתן, והיא תבוא, היא תיקח את הכרטיס אשראי, והיא תלך לקניון, ואז אתה, איך שהיא חוזרת, אתה רואה את השקיות, אתה שם קרח על הראש ותופק את הראש בקיר. וזה לא עוזר. אתה הולך לנוירולוג, יש לי מיגרנות, ואז הוא מנסה לפתוח את הבעיה, והוא לא יודע מה הבעיה. עשה לך סיטי, הקרנות, הרס את הגוף שלך, ומה הבעיה בעצם? זה הכרטיס אשראי. אז עכשיו תיקח את הכרטיס אשראי ותגזור, למה שהיית, בוא, יתחסל אותך. מה, לא ככה? תשמע, כל אחד מהחוויות שלו, כן? לא, מכל אנשים בעולם אותו דבר, זה לא קשור לחוויה. הוא היה בגן עדן, מבסוט, האדם הראשון, לא היה לו בעיות. פתאום הביאו לו אותה, עכשיו הוא ידע גם שהוא לא ירצה, אז אלוקים ירדים אותו, שלא יראה מה עושה לו, הוציא לו את העצם, והעצם זה גימטריה כרטיס אשראי. ואז היא לקחה מסתובב בגן עדן וגיעצה, ואז הגיע הנחש, יש לך כרטיס אשראי, תביא את הכרטיס אשראי, הכל התחיל, הכל מהכרטיס אשראי, והנחש, תשום את זה, אתה רשמת את זה?